בסרטון זה אנו רואים הדגמה של ארבעה רחפנים המופעלים בידי מפעיל בודד, זאת באמצעות מערכת Flight Ops, שמדגימה טיסה אוטונומית של להקה בת ארבעה רחפנים של חברת סימפלקס. בהדגמה נראה ביצוע משימה אוטונומית מלאה, מההמראה, דרך ביצוע המשימה ושינויי משימה ועד הנחיתה, כאשר היא מנהלת את המרחב האווירי ואת משימות הטיסה בזמן אמת. הרכיב שמאפשר את היכולת האוטונומית הזו הינו מחשב משימה זעיר שניתן להתקין אותו כמעט על כל רחפן מסחרי. הוא הופך רחפן טיפש לרובוט מבצעי חכם ומעניק לכלי הטיס יכולת קבלת החלטות עצמאית גם במצבים בהם לא מתקיימת תקשורת אל עמדת השליטה והבקרה. היכולת הזו מאפשרת למערכת לנהל מגוון משימות, ביניהן משימות אבטחה, משלוחים, תצפית, מיפוי ועוד. אם כן, מערכת Flight Ops היא בעלת רישוי, תעודת כושר ניסיונית מטעם רשות התעופה האזרחית להטסה של להקה של עד ארבעה רחפנים מסוגים שונים מחוץ לקשר עין. בסרטון הדגמה זה אנחנו רואים שילוב של קפסולה במערכת Flight Ops של חברת סימפלקס. שילוב הקפסולה כחלק אינטגרלי במערכת השליטה והבקרה האוטונומית, זה מאפשר להפוך את המערכת לאוטונומית לחלוטין. הקפסולה מבצעת טעינה אוטומטית ומגנה על הרחפן מפגעי מזג האוויר. כאשר נדרש המפעיל להפעיל משימה ממערכת השליטה, לדוגמה להקפיץ רחפן להתראה בגדר, הקפסולה נפתחת והרחפן ממריא ממנה בצורה אוטומטית למשימה. עם סיום המשימה, הרחפן חוזר לנחיתה עצמאית בקפסולה. במקביל, באמצעות מיקום קפסולות במרחב והיכולת של מערכת Flight Ops להמריא מקפסולה אחת ולנחות בקפסולה אחרת, ניתן להעריך את טווח הטיסה של הרחפנים המסחריים. תכונה זו שימושית במיוחד במשימות משלוחים, והיא מאפשרת בעצם להכפיל את טווחי המשלוח באמצעות נחיתה ביעד.